אנחנו נמצאים אחרי יומיים קשים מאוד של פוגרומים בעיר לוד, ולצערנו הרב, למרות כל האילוצים שלנו להתעסק עם פשוט שמירה על החיים שלנו ועל הרכוש ועל מה שקורה בעיר, אנחנו גם צריכים להגיע לבית המשפט כדי להתמודד עם מעצר שהוא לא נתפס של תושבים, חברים שלנו שהגנו על החיים שלהם, ממש כחלק מהעבודה של השוטרים. השוטרים ידם קצרה מלהגיע לאותו אירוע, 45 דקות הם על הקו עם המשטרה שנמצאת באירועים אחרים ולא מצליחה להגיע, הם מגיבים בנשק חי, כי בשביל זה ניתן להם הנשק, בסכנת חיים מוחשית, ברורה, אנשים שהיו בידיים עם סלעים, עם בקבוקי תבערה שבאו פשוט לרצוח אותם, עשו את החובה המוטלת עליהם, את החובה האזרחית, ובסוף הפורעים כרגע לא עצורים, היורים שהגנו על הילדים שלהם, על המשפחות שלהם ועלינו כתושבים, נמצאים עצורים, נמצאים בדיונים להארכת מעצר, זה משהו שהוא לא נתפס. אנחנו קוראים לכל גורם אפשרי לפעול כדי לראות איך להחזיר את השפיות פה לעיר, גם בסדר, אבל גם בנהירות שלה ובעיקר במשילות. האנשים האלה חייבים לחזור לביתם, למשפחות שלהם, להגן על הילדים שלהם, כי לצערנו הפרעות ממשיכות. אנחנו נערכים פה ללילה שלישי, לא ברור איך הוא יהיה. ההורים האלה צריכים להיות בבית עם הילדים שלהם ועם האנשים שלהם.